אני חייב לעשות את זה. זרובבל, בן 42, גר בשכונת נרקיסים, נשוי לזרובבלה, עובד כממסגר תמונות, באופיו הוא טוב לב, נדיב, נחמד, ואין לו חללית פרטית. והלימונדה פשוט מצוין. ולא לימונדה. זרובבלה, בת 39, גרה בשכונת נרקיסים, נשואה לזרובבל, מנהלת את חברת עם בעם, באופייה היא חייכנית, חיננית, משפחתית, וגם לה אין חללית פרטית. זה הפיפי של החתול. של הכלבה. הלו? היי. אלון, בן 43, גר בשכונת נרקיסים, רווק, עובד כממסגר תמונות, באופיו הוא נחמד, אוהב מחשבים, ואפילו לו אין חללית פרטית. איך מתקדמת המסגרת של התמונה של רונית? לא, עוד מעט אני מסיים, נשארו לי רק הפינות. אוקיי, מה אתה עושה? סתם על המחשב. אוקיי. ביי. Put your lips next to ביי, mine. אני משרתת. משרתת. Won't you kiss me כוס קפה. baby? אחד שכוס. המשרתת, דמות לא חשובה שהדבר היחיד שאנחנו יודעים עליה זה שאין לה חללית פרטית. Good night, maybe. אוי, שכחתי לטייל I will עם העוגר. אבל זרובבל, אין לנו עוגר. אז אני אטייל עם העוגר שאין לנו. האיש שקורא עיתון, בן 72, גר בשכונת נרקיסים. אשתו, האישה שמבשלת פסטה, נפטרה לפני 12 שנה. מובטל, באופיו הוא רכזן, קמצן, ובגלל בעיה כספית, גם לו אין חללית פרטית. Laisse-moi t'aimer toute une nuit. חלום, בן 14 שנה, גר בבית בשכונת נרקיסים. יתום וגרוש עם 2 ילדים. גובהו 3 מטרים, רוחבו 1.1 ואורכו כ-120 סנטימטרים. הוא קטן מכדי שתעבור בו חללית פרטית. האיש הרע, בן 31,
גר בשכונת נרקיסים, יתום ורווק. הקים לפני שנה את חברת רשע מרושע. באופיו הוא רשע, קמצן, חמדן, עקשן, ובגלל כל זה לא הסכימו למכור לו חללית פרטית. אז הוא גנב. הם לא יודעים מה אני מתכנן להם. בעצם גם אני לא יודע. יש לי רעיון! אני אקנה לי מסטיק. אבל בעצם אני לא יודע מה המחיר של מסטיק בטעם פירות יער. תשאל כאן. שלום, במה אני יכולה לעזור לך? נועה, בת 36, גרה בשכונת נרקיסים, רווקה, במקצועה יועצת. באופייה היא חכמה, נבונה, ולה דווקא יש חללית פרטית. תסגור שמה שהכנס לחדר הזה לא יוצא ממנו. אני תקועה פה כבר 5 שנים. חוץ ממך אתה יכול ללכת. אבל רק אחרי שאתה משלם. טוב, אז ככה. במקצועי אני עובד כממסגר תמונות. עכשיו, לקוח נכבד שלי, אמיר בן יוסף בן חיים בן משה בן מתתיהו, ביקש ממני לעשות מסגרת של תמונה די גדולה עם בדיל ונחושת. עכשיו, בדיל ונחושת התפרקו תוך פחות מ3 ימים. עכשיו, אחר כך הוא יבוא אליי בטענות ודברים, ואני אצטרך לשלם לו. עכשיו, גם אני לא יכול לעשות את זה עם בדיל ודבר אחר, כי בדיל יש לו לחות של צנטריפוגלי עם האוויר, זה לא נראה טוב, זה הופך להיות ירוק לאט לאט, ועכשיו הוא רוצה את זה בכלל סגול. אז מה כדאי לי לעשות? תראה, אני לא יודעת מה להגיד לך, זה לא המקצוע שלי, המסגור הזה. יואו, וואי, תודה, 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 תודה. הורדת לי ממש אבן מהלב. תודה, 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 תודה. ממש ממש תודה. תודה.